יש לי סיפור על סכסוך, שלא מתרחש כאן, אבל לא מאוד רחוק מכאן, ויש מצב טוב שהוא עומד להזכיר לכם משהו שאתם מכירים. הבלגן הזה התרחש לפני משהו כמו שבועיים בצפון קוסובו. מצד אחד מפגינים סרבים, מהצד השני ראש עיר אלבני שמתבצר בבניין העירייה, ובתווך כוח שמירת השלום של נאטו שלא ממש מצליח לשמור על השלום. אז מה הסיפור? בקוסובו חיות היום שתי אוכלוסיות מרכזיות. אלבנים מוסלמים שמהווים משהו כמו 90% מהאוכלוסייה, וסרבים נוצרים שהיום הם משהו כמו 6-7% מהאוכלוסייה, רובם חיים בצפון קוסובו. הסרבים והאלבנים חיים היום באזורים נפרדים ולא ממש מתערבבים אחד עם השני. בשנות ה-90, בזמן המלחמה ביוגוסלביה, שהכל התפורר, האלבנים והסרבים נלחמו אלה באלה. הם שרפו כפרים שלמים, אנסו, רצחו, ביצעו פשעי מלחמה, כל מה שאתם לא רוצים לדעת. בסופו של דבר, נאטו נכנסה לקוסובו, הצליחה להוציא משם את הצבא הסרבי, והשאירה שם כוח שמירת שלום שנמצא שם עד היום, משהו כמו 4,000 חיילים. ב-2008 קוסובו הכריזה באופן חד צדדי על עצמאות. העניין הוא שסרביה לא מכירה בעצמאות הזאת, וכך גם הסרבים שחיים בתוך קוסובו. מבחינתם, קוסובו היא לא פחות מארץ האבות, ערש ההיסטוריה של האומה הסרבית. פסט פורוורד ל-2023. בחודש אפריל נערכו בחירות מקומיות ב4 עיירות בצפון קוסובו. הסרבים המקומיים, שמהווים את הרוב באזור הזה, החרימו את הבחירות, כי הם הרי לא מכירים בשלטון המרכזי של קוסובו, הם לא מכירים בעצמאות שלה. אז שיעור ההשתתפות בבחירות האלה היה משהו כמו 3%, ומי שנבחרו הם כמובן, תנו לי טופים, אלבנים. בסוף מאי הגיע זמנם של ראשי העיירות הנבחרים להתחיל לחיים בתפקיד. אז הם הגיעו למבנה העיריות מלווים בכוחות, כוחות משטרת קוסובו, ואז התחיל הבלגן. הסרבים, בגיבוי ממשלת סרביה שיושבת בסרביה עצמה, בבלגרד, לא מסכימים בשום אופן שראשי עיר אלבנים ישלטו על עיירות שמלאות בסרבים. אז הם שלחו כוחות צבא לגבול של קוסובו עם סרביה, בטענה שהשלטון המרכזי של קוסובו מדכא את המיעוט הסרבי שחי שם ומאיים עליו. האלבנים טוענים שקוסובו היא מדינה דמוקרטית, וחובה עליהם ליישם את השלטון הדמוקרטי בכל מקום במדינה, גם באזורים שיש בהם רוב סרבי וגם באזורים שיש בהם רוב אלבני. בינתיים כל צד ממשיך להתבצר בעמדה שלו, ולא בטוח שהסיפור הזה עומד להסתיים בקרוב. ובעולם מסתכלים ומודאגים. אף אחד לא רוצה לראות את תמונות הזוועה מיוגוסלביה של שנות ה-90 חוזרות על עצמם.